בי ישר נראה לי. אני אקח את אי. אני רץ, תלך קיצ'ן או משהו. יש לך הולך את בריץ' אולי? שלא יערבו אותך. נראה אם אני רואה אותם מידל. חושבים שאני בסטן. אחד בריץ' או רק אותך. דה, שלא יערבו אותך פה בבקשה. אני עכשיו רק קיצ'ן, אני רואה. אין אף אחד בבין, נראה לי. יופי, קח את בי. יופי, יופי. אחד היה בריץ' או. תיובל. אני רואה את פרו. מה לשים? דוחפים פרו, כולם פרו, כולם פרו, כולם פרו. פשוט כולם פרו. כולם פרו. אני לא מבין מה אתה רוצה ממנו. אופנסטר, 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 יופי, יופי, אחד אופנסטר, קיצ'ן יולי. אני רואה פה. אחד מת בבי. טוב, נידל, וואן שוט, הולך קיצ'ן. וואן שוט, ממש קיצ'ן. מת פרו שופ. עדיין קיצ'ן כנראה. מת. תראה, תראה, אומר, תראה את הזה. תדחוף, תדחוף. עדיין רואה, אחד רק פה, שניים פה. עוד אחד פרו. מסתכל אופנסטר. הוא דחף פה עליה. עלי, עלי, עלי. וואו. עוד אחד קורט, עוד אחד קורט. ואחד טופ מידל. אני הולך טופ סיסטר. כן, כן. לך לתחוף לשי, תחוף לשי, אני עוד. בגלל שבע פינה, שבע פינה, אני זכה. בגלל שבע פינה, אני זכה. אני רואה את עצמאל, יובל. אני רואה את עצמאל. מי, תחתיך? לא לדחוף פה בגילך אחורה, לך אחורה. עוד אחד, עוד אחד. בגילך אחורה. אני הולך לה... עוד אחד, תשמאל, תשמאל. עוד אחד פה. מי שדחף פה? למה? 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 דחפנו, הייתי בסטון. כן, נו. הייתי שם כל המשחק והרציתי, רק עכשיו גם. בוא, בוא, תשארו שם, תשארו שם, עומר ביי. אחד פה. אני רואה את כל... אני רואה לכם את קיצ'ן, אני רואה לכם את קיצ'ן. טוב, שוב פעם, שוב פעם, לך עושים. אני רואה את פה. ליגה... אנשוט פרו, כדור. צד שמאל, צד שמאל, צד שמאל, תראה! כל המשחק, טריפל קאפ, סטרייק, או... לפחות להם קצת על הגופה, או... יאללה, תעצור. אתה מעלה את הטל? כן. טובים מדי. תעלה את ה-17-4 שלי, עם הפארטי! אקספלן, כאן בשביל... זה הדבר הכי טוב שיהיה. ארבע מתים. עם הפארטי הזה. ביגה, הייתי ב...